החברה הישראלית איבדה בשבוע החולף את אחת הדמויות המרכזיות שהגנו על זכויות האדם והאישה בישראל, שולמית אלוני, שכיהנה בעבר גם כשרת החינוך. בימים בהם אנשי רוח או פוליטיקאים סופדים לה ומעלים על נס את חתירתה לחיזוק החינוך לדמוקרטיה, מעדדת הפרשה של המורה לאזרחות ומחשבת ישראל, אדם ורטה, מקריית טבעון, שמועמד לפיטורין בשל הבעת דעות שנויות במחלוקת בפני תלמידיו. זה נראה לי הדבר הכי בסיסי בעולם שמורה יוכל להגיד את דעתו החופשית, תוך כמובן זה שהוא מורה שיח פתוח בכיתה, ותוך כדי זה שהוא מאפשר לתלמידים להביע את דעתם. זה מורה בשביל לגעת באמת בנושאים החשובים והערכיים של המדינה הזאת, צריך לדעת שיש לו גיבוי, שהוא לא נכנס לתסבוכת וכל תלמיד או תלמידה לא מרוצים יכולים לפטר אותו. אי אפשר לחיות במדינה הזאת ולחנך במדינה הזאת בלי לגעת בסוגיות שהן שנויות במחלוקת. האתגר הגדול באמת הוא להצליח ליצור אווירה בכיתה שמקדשת, לא פחות ממקדשת את היכולת לנהל ויכוח דמוקרטי תרבותי מכבד, לשים את הקו הדק מאוד בין ויכוח לריב, ולאפשר לתלמידים להרגיש בנוח גם להתווכח איתי לפעמים. המקרה של אדם ורטה אינו בודד. רק לאחרונה נודע כי מורה בבית הספר גבריאלי בתל אביב סירבה לאפשר לתלמיד להציג מצגת על סברה ושתילה במסגרת תרגיל לזכרו של אריאל שרון. בימיה של השרה אלוני זיכרונה לברכה, חוזקה יחידה לדמוקרטיה ודו-קיום במשרד החינוך, שהוקמה בעקבות דוח קרמניצר ללימודי האזרחות. עם זאת, במהלך השנים היחידה נבלעה במנהל החינוך ערכי להשערה יהודית ציונית ולבסוף פורקה. מאז פיטורי מפמר אזרחות, שוב, על רקע כביכול דעות שמאלניות וכו' וכו', עד עצם היום הזה, מ-2012, לא מונה מפמר למקצוע האזרחות, שזה אולי המקצוע הכי מורכב והכי מאתגר במדינת ישראל. אז מה המסר שאתה מקבל? מצד אחד את המענה המקצועי מקצצים לך, ומהצד השני כשאתה נשאר בסוף עובד עצות בכיתה, לא ברור שיהיה מי שיגבה אותך. בין מדיניות מרכזית מנחה ומקצועית, נשאלת השאלה, האם כלל המורים יהיו כפופים לצו מצפונו של מנהל בית ספר או מנכ"ל רשת תיכונים?